שמה? ברוכות וברוכים הבאים לפרק החמישי של מה הסיפור שלך או שלך. פודקאסט על חוויות והתמודדויות אנושיות בכל מיני נושאים כמו הריון ולידה, רווקות, מוות, בגידות, דימוי גוף ועוד. הרעיון לפודקאסט הגיע מתוך עבודה שלי עם אנשים על הרצאות, על סיפורים אישיים, והתחושה שפשוט אי אפשר להחליף שיחה אינטימית טובה ומרגשת כזאת וראשונית בהרצאה, לא משנה כמה מהודקת ומדויקת היא תהיה. אז התחלתי ליצור פודקאסט. בפרק היום, בניגוד לפרקים הקודמים שבהם שוחחתי עם אדם אחד, עדיין בנושא רווקות, אני אשוחח עם 3 חברות שלי, רז, מעיין וענבל. במהלך השיחה אני אציג כל אחת מהן, שתוכלו גם לזהות את הקולות במהלך הפרק. דבר נוסף, אנחנו נותנות דוגמאות לפעמים לפרק הקודם עם אמנון, אז אני ממליצה להקשיב גם לו. תודה לשם הפודקאסטים ויצירות סאונד על ההפקה והליווי הטכני. אני דפי שושנה אלפרן. תהנו. אני מרגישה שאמא שלי מפחדת להגיד לי פשוט מה קורה. זו מעיין, היא חברה שלי בעשור האחרון, הכרנו בלימודי משחק, מאז אנחנו יחד. היא בת 35, והיא תצחיק אותנו לא מעט בפרק הקרוב. אני התגרשתי לפני, אני לא יודעת אם ענבל יודעת, אז ודפי יודעות, אבל אני התגרשתי לפני 4 שנים, עם בן זוג שהייתי איתו 11 שנה. זאת אומרת, כבר הייתי בתלם. ממש בתלם. מה זה בתלם? דירה בקריית אונו, 4 חדרים. הייתי שם. דירה להשקעה, לא סתם. דירה להשקעה, לא סתם. היא גרה ביפו, שלא תיתו. דירה בקריית אונו. בן זוג מתוק, משפחה טובה, עם כלב, היינו כאילו מין כזה כבר, אנחנו בדרך לשם. וכשנפרדנו זה היה ממש שבר, הרבה יותר מלי או לנו כזוג, זה היה שבר מאוד גדול למשפחות, להורים שלנו. שלנו הם כבר, כאילו, לנו הם כבר לא דאגו. אנחנו כבר, הם כבר כאילו, יש את האחים, את אלה עם הבעיות האחרות וזה, אבל לנו כבר לא דואגים, כי אנחנו היינו זוג גם ממש טוב, ממש חמודים, מצחיקים, זה כאילו היינו כזה הבטחה. הדוגמה. אפילו. וזה היה ממש שבר למשפחה שלי, בעיקר לחברים שלי, גם לחברים שלי גם היה שבר מזה. אני ממש זוכרת שהם לא קיבלו את זה. לא קיבלו את זה. שהיה להם עצוב מאוד. חברה שלי שהתחתנה באותו זמן שאנחנו התחתנו, והיינו כזה זוגות כזה של ביחד, ושכאילו יוצאים מאז ביחד וזה, והיא ממש בכתה כשסיפרתי לה שאנחנו נפרדים. כאילו זה היה כמו שההורים שלה מתגרשים, כאילו... זה השבר של הסיפור. כן. זה, היי, זה לא מה שסיפרו לי. זה לא מה שסיפרו לך, וזה אולי גם קצת אנחנו, מה אנחנו מספרים לעצמנו, לא רק מה שהחברה מספרת. ברור. אבא שלי הוא כזה, הוא פשוט דוש תל אביבי, כאילו, אני לא יודע להסביר את זה, כאילו, בן 60 ומשהו, אבא, אתה דוש. אבל, ממש כאילו, אבל לאמא שלי זה קשה, אני רואה את זה שלפעמים קשה לה, ואחותי השליחה שלפעמים זורקת מין כזה, הן אפילו לא שואלות על זוגיות, הן יותר שואלות מתי אני אביא ילדים. כאילו זוגיות, וכאילו גם אמא שלי אומרת, לא צריך לחכות, את יכולה להביא פשוט ילד, ואני ממש רוצה לאהוב ושיאהבו אותי. קצת פחות חושבת על הילדים, ועם זה נראה לי קשה, אנחנו גם קצת לא מנהלות את השיח הזה, כאילו אני מתחמקת ממנו. קשה להם. לאמא שלי ולאחותי בעיקר. סבתא שלי, עם עיניים נוצצות, חג שמח. תודה, סבתא. תתני להם לשמוע את הפרק? בטח, אני חושבת עליהם עכשיו. רז, איך ההורים שלך מגיבים לזה? אני יכולה ממש לשאול אותם בערב. כן. זו רז, גם היא חברה שלי מהלימודי משחק, היא גם חברה של מעיין, היא בת 33 והיא גם מורה לי יוגה. את רוצה להגיד? רז נפרדה לפני... כבר עברו איזה
2. אני מאז, מבחינתי, יצאתי למסע, שהוא בא לידי ביטוי גם בלגור אצל ההורים בגיל 30. הם מציקים לך? הם שואלים אותך? הם מתערבים לך? לא, לא. אבא שלי יכול להגיד כזה, את יודעת, בהומור, לכי לגליל, שם תמצאי, כי אין פה כלום בתל אביב, עכשיו כשהוא גר פה, אז בכלל זה מצחיק. אבל כן, הם לא מציקים לי. מצד שני, אני לא יכולה להתעלם ממה שאני קוראת בעיניים. הם היו רוצים לראות אותי אחרת. ולא בבית שלהם. ולא בבית שלהם, כי יש מצב שאני, כאילו, הם באיזה מוב של אנחנו בני 60, באנו להרים בעיר, ווואלה, זה עניין. אז אני לא חובה הצקות בכלל, להפך, רק הרמות וקחי את הזמן, וזה, אבל הם רוצים שיהיה לי טוב, וטוב עבורם, זה אולי אומר בן זוג. רגע, אתן רוצות לחיות בזוגיות? אתן מחפשות זוגיות? אני רוצה זוגיות, אבל לא בכל מחיר. כאילו, אני לא אתפשר על דברים שחשובים לי, ואני לא אוותר על עצמי אולי בשביל זוגיות. אני רוצה זוגיות איך שאני רוצה אותה. בעקשנות שלי. וזו ענבל, היא חברה שלי מהשנים האחרונות, הייטקיסטית, עוצרת וכותבת על אומנות, בת 33. אבל מה זה בעקשנות? אולי זה גם סיפור. איך זוגיות אמורה להיראות? זה כבר, כן, זה שאלה יפה. אני מציפה את זה, כי זה השאלות גם שאני שואלת עצמי באותו נושא. כן, יש לי גם מודל, גם כמו מעיין, הייתי 7 שנים במערכת יחסים מאוד, שהיינו הזוג, מאוד באמת כשנפרדנו, החזבנו את כולם, ואומנם לא היינו נישואים, אבל היה לנו המון התחייבויות, עזבתי חיים באירופה בשביל לעבור איתו לדרום אמריקה, והיה לנו המון תוכניות לעתיד, והכל כזה, לא חשבתי שאני אחזור לתל אביב, הכל קרה בגלל הפרידה הזאת, והרבה דברים אני קלטתי בדיעבד, שהיו תלויים בו ובזוגיות שלנו. וזה משהו שהיום נורא נורא מפחיד אותי. נורא חשוב לי לשמור עליי בזוגיות, ולשמור על איזושהי עצמאות. שתאמת את עצמך לסיפור כן, שלו. כן, כשהזוגיות שלנו נגמרה, החיים שלי פשוט חזרתי לתל אביב, אחרי כמעט עשור, בלי עבודה, בלי בית, חזרתי גם לבית של אמא שלי, בלי חברות, כי לא עשיתי פה, כאילו לא הייתי פה עשור, לא שמרתי, לא חשבתי שאני אחזור לפה, אז לא טיפחתי קשרים, והכל היה קשור אליו. היינו אני והוא נגד העולם במקום חדש, וזה, אני חושבת, השאיר לי המון המון פחדים בלהיפתח שוב לזוגיות, שאני חייבת להגן על עצמי, אני חייבת לשמור עליי ועל מי שאני ועל האינדיבידואל שלי בתוך מערכת יחסים זוגית. וזה אחד הדברים שנגיד לי מאוד חשובים היום, בהגדרה של זוגיות. אז, ומעיין, את מחפשת זוגיות? את רוצה זוגיות? אני רוצה זוגיות, מחפשת זה עניין אקטיבי, השאלה מה אני עושה בשביל זה. אני די עושה, אני מהעושות, אני כן יוצאת, אני באפליקציות, אני פתוחה בלב, אני באה למפגש עם חברים חדשים, אני פתוחה. אין לי, בניגוד למה שענבל אמרה ושרז הסכימה איתה, שמין כזה עקשנות אל איך זוגיות צריכה להיראות, או יש לי איזה מין פחדים שזה לא יהיה כמו, או... לא, להפך. אין לי את זה גם, כי אני בן אדם כזה שלא מחליט, אני לא כזאת ש... אני שוכחת מהר, ואני גם כזה לא מחליטה, מין כזה, אין לי מסגרות יותר מדי בראש כזה, אבל כן, אני מאוד רוצה, ואני גם די עושה בשביל זה. אני לא, בוא נגיד שאני לא מצטיינת, אבל אני מצטיינת, אני אומרת במרכאות, אבל כן, אני די עושה, ואני די רוב הזמן באיזשהו קשר עם מישהו. באיזשהו קשר. באיזשהו דיאלוג. תמיד יש איזה דיאלוג, תמיד יש דיאלוג עם איזה מישהו, ותמיד יש איזה מישהו שזה, יש תמיד איזה, בקורונה קצת פחות, אבל בגדול, כן, אני רוצה זוגיות, אמא. אמא, אם את שומעת את זה, אני רוצה זוגיות. אז אנחנו עוד שנייה באמת נדבר על חיפושים ודייטים. רז, את רוצה זוגיות?
אני ברעיון רוצה, זה בדיוק מה ששאלתי את ענבל מתוך שאלה, כי עד נקודה מסוימת, היה לי ברור איך זה נראה, גם היה לי אחלה מודל, וניסיתי כל פעם ליישם את זה כשהיו איזשהם הזדמנויות. החיים לימדו אותי שאחרת, קשה מאוד ליישם את הדבר הזה שתקוע לך בראש, לכן היום אני במין כזה, אוקיי, תפתיעו אותי, ופה נראה מה יהיה. כאילו, איך תיראה הזוגיות הזאת שאני כל כך רוצה? זה יותר זה. אז להגיד שאני יותר מדי פועלת למען זה? לא שאלתי פועלת, את רוצה. רוצה, בטח. זה כל מה שכזה, זה מסקרן, זה מעניין, כן. לא, כי אמנון נגיד לא רוצה. אמנון לא רצה. אז אנחנו עכשיו, השאלה אם הוא רצה, והוא גם לא רצה. אני חושבת שיש גם... יש פה שני עניינים. כשאני אומרת רוצה זוגיות, אני מדברת על הזוגיות הקונבנציונלית, שכולנו מדברות עליה, שבבוא העת מתפתחת למשפחה, כנראה גם במגורים משותפים, וקשר מחייב, שכזה מתקשרים כל יום, מדברים כל יום, ישנים כל יום, גרים אני חושבת שבתיאוריה נורא קל לי לפחות להגיד שאני מאוד רוצה את זה, אבל כמו שאמרתי, תעלו בכל מחיר, זה לא היה ממקום של מגבלות או כאלה, פשוט אני יודעת שכשזה מתקרב לזה, או שזה באמת מגיע, יש המון חלקים בי שמאוד נבלים ולא כל כך רוצים. ואז באמת באמת רוצה, אני לא חושבת שהוא הגיע אצלי עדיין למקום מאוד מאוד החלטי וחזק. אני חושבת שאני רוצה את זה ברעיון, ואני עדיין מאוד מפחדת מזה בפרקטיקה. וכמו מעיין, תמיד יש מישהו ברקע. אני חושבת שזה גם תמיד עוזר למנף את הבא אחריו. כן, זה אנרגיה שמביאה אנרגיה. זה כן, זה עוזר להישאר באיזשהו לופ חיובי כזה. בואו נדבר על השמירת אש הזאת רגע, שכאילו, שנותנת את האפליקציות. אני יודעת שבאמת מעיין וענבל יותר פעילות באפליקציות, ואני ארשה לעצמי להגיד, שרז קצת פחות וואו, ממש. ופרשה מהעסק. לא, היא פורשת וחוזרת. כן, פורשת וחוזרת. לא, בואי נדייק, היא פורשת וחוזרת. אני חושבת... לא סופרת כבר, אבל כל פעם זה כזה להתקין, ואז את קולטת עצמך מעבירה, הגוף מתאבט, זה מחזיק בדיוק 2-3 ואני מוחקת את זה, כי אני לא מבינה. מה קורה שם? גם הם לא מבינים, לא צריך הם להתרגש. גם לא מבינים, ואז מלא חוסר הבנה. ואז איך אפשר לדבר? אז חוסר הבנה, בואו נדבר על חוסר הבנה באפליקציות. זה קונספט מאוד מוזר בעיקרון, שאת מעלה 3-4 תמונות, ועל בסיס זה את שופטת אחרים, ואחרים שופטים אותך. נכון. כאילו... לפעמים יש כאלה שכותבים מונולוג, אבל. נכון. וואו. את כותבת? אני לא כותבת כלום. גם אני לא כותבת כלום. אני לא כותבת כי אנחנו כלום. מגניבות, כאילו. המגניבים לא כותבים דווקא. המגניבים לא כותבים כלום. המגניבים לא כותבים. הם לא, אני מספיק התמונה שלי. ואם אפשר, עם מושקוף. כן, אבל משקפי מראה. משקפי מראה כאלה, זה הבנים. אוקיי, הבנות. אנחנו דיברנו עלינו. לא, אנחנו מדברות על הבנות ללא מונולוג, אם אפשר עם מושקוף, מגניב. נכון, אני מגניבה. אחד שחור לבן, אחד במקרה. כן. כל השיט. אבל זה משהו שהיה לי מאוד קשה איתו, את בטח גם מזדהה עם זה שיצאת לרווקות אחרי המון שנים. אני פעם האחרונה שהייתי רווקה, לא היה אייפונים בעולם. היו בלקברי של גוסיפ גר. ולצאת פתאום לעולם, שהכל מתקיים במרחב המוזר הזה, ולא הסכמתי, פשוט לא הסכמתי שאני אהיה חלק מהדבר הזה. בראש שלי הסיפור הזה פשוט לא יתחבר. זה לא הגיוני שאני אהיה באפליקציה. ואנשים יעשו לי ימינה שמאלה. גם אנחנו השתייכנו לשלב של להכיר בדרך כזאת, זה פדיחה. זה פדיחה, זה לא לרמה שלי. כן, זה פשרה, זה כי לא הסתדרו דברים בחיים. זה פדיחה שיראו אותך באפליקציה? כן, זה היה פדיחה בעיניי נוראי. תחשבי, לפני הטינדר, לפני שהטינדר היה משהו, היה אתרי היכרויות, להירשם לאתר היכרויות. זה היה עולה כסף, וזה היה פדיחה, להגיד שככה התחתנת, או זה. כן. זה להגיד, אני לא אגיע לשם. זה היה לאלה שלא הצליחו בעולם האמיתי. כן, והיום... לא הצלחת בעולם האמיתי, לך לאפליקציה, לך לאינטרנט, לך לזה. היום זה... היום זה העולם האמיתי. היום הפסיכולוגית שלי מגדירה את זה מאוד יפה, היא אומרת שהאפליקציות זה כיכר העיר, ואם את רוצה לצאת ולהיות בכיכר ולהכיר אנשים, את חייבת להיות באפליקציה. גם אני חשבתי על זה, זה כמו ללכת ברחוב. כן. בטח ובטח בימי הקורונה. נכון. פעם היינו הולכות ברחוב בתל אביב, זה לא כזה פעם, אני הייתי
כאילו לפני שהייתי בזוגיות, זה היה לפני איזה, נגיד 3 שנים, פלוס מינוס של, אולי יותר בעצם, ללכת ברחוב בתל אביב. יש תגובות, יש... היו מתחילים איתך, give and take, יש כיף, יש ריגוש, את חוזרת הביתה, מישהו התחיל איתי, מישהו זה קרה לכולנו. כן. ומשהו אחר קורה ברחוב היום, עוד לפני הקורונה. ברור. זה קטע. כשהתחילו האפליקציות, אני זוכרת שאני, באחד הסשנים עם הפסיכולוגית, אמרתי, אני הולכת ברחוב, ולא, מתחילים איתי, ולא הבנתי, ואמרתי, מה לא בסדר? מה קורה פה? למה? כי זכרתי עולם אחר, זכרתי, כמו שאת מספרת, עולם של אינטראקציות. זוכרת שגם ישבנו, אני לא יודעת אם אנחנו גולשים פה לדברים לא רלוונטיים, אבל ישבנו בבר, אני ושתי חברות שהן בכלל נשואות עם ילדים, ומדי פעם אנחנו כזה יוצאות, מתייפייפות ויושבות, ועשינו ניסוי, כי דיברנו על זה שפעם היינו יוצאות לבר, והיינו צריכות ממש כאילו להעיף מאיתנו את הגברים שהיו מתחילים איתנו, ועכשיו אף אחד לא מסתכל עלינו בכלל. וישבו חבורה של גברים, ופשוט עשינו ניסוי, והסתכלנו עליהם במשך איזה 4-5 דקות, שזה נצח בערך, לבהות בבן אדם, והם היו בטלפונים, והם לא הרימו את הראש, והם אפילו לא הבינו שאנחנו מסתכלות עליהם. אני אגיד לך מעבר לזה, הטקטיקה החדשה היא גם אם הייתי כבר במקום פיזית, והיה איזה חילופי מבטים, זה קרה לי לא מזמן, כאילו. ואת בטוחה שהבן אדם הולך להתחיל איתך, לא קורה כלום, ואז הוא פונה אליי בפייסבוק, או באינסטגרם, או בזה, ואני אומרת, מה, אבל... כי זה יותר קל. ראית אותי, איזה כיף להסתכל בעיניים, זה היה הרבה יותר, כאילו, ואז עוד פעם, מה? נכון. אני חושבת, כן, זה יותר קל, ובאמת אני חושבת שזה גם האפליקציות, וזה קצת... הולך לשם, זה העולם היום. נכון, נכון. כאילו, זה עצוב, בעיקר לדור שלנו, אני חושבת. כאילו, מה זה הדור שלנו? הדור שגדל, כמו שאמרת... גם בלי. בלי. מה זה היה הטלפון הזה? בלוברי של הגוסט. בלקברי. בדיוק, בלקברי. אז כאילו, גדלנו גם בלי זה, ואנחנו זוכרים את אומרת, אני זוכרת משהו אחר, אני זוכרת אינטראקציה. היום אנשים שנולדו בשנת 2000, שהם בני 20, נכון שזה מלחיץ, אבל זה המצב. מאוד מלחיץ. הם בני 20, הם עם פאקינג אייפון ביד, כאילו... הם לא יודעים אחרת, ככה הם מתקשרים. נכון. ועולם הרווקים שייך לצעירים, כאילו, במרכאות. ואנחנו צריכים להסתגל לצעירות הזאת, כאילו, למשהו שהוא לא בדיפולט שלנו, לדבר בהתכתבות, ושלא נדבר על זה שההתכתבות ממש קולחת, ואז כשאת באה, את פוגשת אדם שלא יודע לדבר מילה כפרה. בוא תביא מקלדת, ותתכתב איתי בדייט, כאילו. איזה שטויות האלה. תלמד לדבר. נכון. לא מבינה את זה. כן, אני חושבת שזה הדיסוננס של באמת של הדור שלנו, שידענו בלי. אנחנו זוכרים, יש נוסטלגיה. בואו נדבר רגע על בואו נחזור רגע לפער הזה. כי אנחנו מדברות על זה שכן, רוב הזמן זה אנחנו פוגשות גברים באפליקציות, אם זה בעקבות באמת הרשתות החברתיות והאפליקציות שזה מה שהולך היום, אם זה בעקבות המיטו, לא משנה. ויש את הפער הזה בתמונה ובהתכתבות, כמו שמעיין אמרה בהומור. תספרו קצת, כאילו בואו סיפורים ספציפיים, בואו נדבר קצת על יצורים. קודם כל יש את העניין של המראה, שכאילו אתה לא נראה כמו בתמונה. נכון. די, זה לא איך זה מתאים. יכול להיות? זה לא בגובה הזה יותר. פעם היית. גם אין לך את השיער הזה יותר. זהו. נכון, אין לך שיער. כבר בכלל, בעצם. זה מראה זה כאילו בעיקר. תשמעי, בסוף, רגע, ואתן חושבות שאצלכן אין את הפער הזה? אני בטוחה שיש פער, אבל אני כל הזמן מתייעצת עם חבריי הסטרייטים, הגברים הסטרייטים, ושואלת אותם, אני נראית ככה? והוא אומר לי, לגמרי, מעיין. עכשיו, אני לא יודעת אם הוא חמוד שרוצה לעשות לי הרגשה טובה, או שהוא פשוט אומר את האמת, אבל אני מאמינה לו, חברים מאוד טובים שלי, שהם סטרייטים, ואני מתייעצת איתם ושואלת אותם אם אני נראית ככה, הוא אומר לי, כן, כאילו רואים שזה פוזה, אבל את כן נראית ככה. אז סבבה, אז אני יכולה לקבל את זה שזה פוזה, אבל כאילו אני נראית ככה. אז תשמעי, את מדברת פה עם אנשים מודעים. יש המון אנשים לא מודעים ברשתות ובאפליקציות, וזאת הבעיה. את מדברת פה עם אנשים שהם יודעים איך הם נראים, ומבינות מה צריך לצאת החוצה, או איך אני רוצה שזה יצא החוצה. אנחנו מדברות על הגברים שפחות מודעים לאיך שהם נראים, או בכללי, אנשים פחות מודעים, ואז כאילו את רואה המון, עזבי שלהם את לא תעשי לייק, אבל גם לאלה שאת עושה לייק את חושדת,
נכון, זה הבעיה. ברור, זה חשדנות בלתי פוסקת. אוקיי, אז עשית לייק. חשדת, עשית לייק, עשה לייק, מאץ'. התכתבתם. היי, מעיין. רגע, זהו, יש פה עולם שלם לדבר עליו, על ההתכתבות. אז זהו, אני הגעתי רק עד השלבים על האלה. היי, מה קורה? של מה הם שולחים בהתחלה. היי, מה נשמע? היי, מה שלומך? אז מה המצב איתך? איך היה היום שלך? למה שאני אספר למישהו זר איך היה היום שלי? אני לא מסכימה עם זה. השאלה מרגיזה של מה חדש. מה חדש? מה חדש, נשמה, אנחנו לא מכירים. הכל חדש בינינו. סליחה, זה אני זוכרת מה... נכון, לא, מה חדש, ברור שזה סתם אבל סלנג, זה כאילו מה נשמע. די, לא, מרגיז אותי. מה חדש? אני יכולה להבין. אבל איך היה היום שלך? זה דווקא פותח שיחה. בעיניי. לפתוח שיחה זה חשוב, כי צריך לכתוב דברים ספציפיים. אני בעד לכתוב... אם שואלים אותי מה נשמע בטינדר, או איך היה היום שלך, אני עונה תשובה ספציפית. אני לא עונה, סבבה, מה איתך? ואז סוגר את השיחה, אין לה להתקדם. אבל אם אני אגיד לו, תשמע, תקופה לא קלה. לא פשוט. קורונה. והיום דווקא היה יום פרודוקטיבי, גם עשיתי ספורט, גם לא יודעת מה, וגם התחלתי לראות, אתה רואה? או ראיתי את הסרט על התמנונית. ראית את הסרט על התמנונה? מורתי התמנונה? אני לא ראיתי. ראינו. אני גם לא. אני חייבת להגיד שבגלל שמחקתי והתקנתי מלא פעמים, אז את נתקלת כאילו באותם פרצופים כזה. אז יש להם משפט פתיחה קבוע. לרובם. אם את מוחקת את האפליקציה, נגיד מחקתי את האפליקציה לגמרי, מחקתי את החשבון, זה לא שאני חוסמת את החשבון, מוחקת לגמרי, לא להשאיר זכר, ואז אני מתקינה הכל מחדש, ממש עוברת עם עצמי את הסרט הזה כל פעם מחדש, את יכולה לראות את אותם אנשים, כי הם מבחינת האפליקציה, זה כאילו מישהו חדש עכשיו. ואז הם כותבים לך אותו דבר. אז את נחשפת לאותם פרצופים, גם ככה את מחפשת מישהו מוכר, אז את אומרת, טוב, בסדר, אני אסמן אותו, ואז הם שולחים לך את אותו דבר בדיוק אבל, שאני בטוחה שהם לא זוכרים. בין החיוכים הכי יפים שראיתי פה. עם אותו אימוג'י גם. וואי. 3 פעמים. אולי הוא חושב ככה ממש. אבל 3 פעמים אותו דבר. 3 פעמים, הוא ממש חושב עם ככה. עם אותו אימוג'י? לא יכול להיות. דווקא אולי הוא דבק בדבר. אני בטוחה שיש מצב שאם אני אתקין שוב, וזה יקרה שוב, אז אנחנו נשווה, יש מצב שהוא כתב את זה גם לך וגם לענבל. שהיה לנו מאץ'. אני לא מחייכת בתמונות, אולי זה אחת הבעיות שלי. מעניין. את צריכה לחייך. נכון. נכון, כי יש לך חיוך יפה. אוקיי. הקטע הוא שגם הודות, אני נורא אוהבת שכאילו, לוקחים איזשהו רפרנס מהתמונות ומגיבים עליו, או עושים איזה משהו, כמו שאת אומרת, ממש ספציפי, ויש את אלה שלוקחים את זה שלב אחד קדימה מדי. ועושים לך ניתוח מאוד מעמיק של כל התמונות, ומי את, ואיך נראה היום שלך, ואיך נראים החיים שלך, וכמה מדהימה את על בסיס 4 תמונות האלה. כן. ואז זה חמוד או מקריפ? מקריפ, רוב הזמן. לא. לא, תשמעו, בסוף יש איזה חוסר מודעות של גברים, ולאו דווקא גברים לא מודעים, אלא גברים בכללי, שהם לא מודעים לזה שבצד השני יש אישה שלא מכירה אותך, לא יודעת איך אתה נשמע, לא יודעת כלום. ויש בזה משהו, שיש איזה חוסר מודעות באיך שהם פונים לדברים. הם חושבים שהם כאילו בגריינדר, הם חושבים שהם כאילו באפליקציה של גייז, שהם יכולים לכתוב, מה את מחפשת כאן? כן, זה לא... מה את מחפשת כאן? לא שאלו את זה. אתמול עשיתי ניסיון, כתבתי אהבה. הוא ביטל את ההתאמה. לא היה מאץ'. לא, זה לא... מצוין. אני רוצה רגע לקחת את מה שענבל אמרה, חמוד או מקריפ? בוא נדבר חמוד ומקריפ. בוא נעלה פשוט חמוד או מקריפ. אימא'לה, היה מישהו ששלחתי לו לינק לכתבות שכתבתי, שזה ביקורי סטודיו עם אומנים. יום אחרי זה קיבלתי ממנו מייל. מייל. ארוך, כי הוא הוציא משם את המייל שלי. שניתח, הוא קרא את כל הכתבות שכתבתי. מדובר בערך 15 כתבות. ניתח כל אחת ואחת מהם, הביא רפרנס לכל אחת, על משהו מאוד ספציפי שהיה כתוב בה. ועשה לי ניתוח אופי דרך הכתבות שכתב... עכשיו, מקריפ. מה עושים עם דבר כזה? מקריפ, מצד שני? מצד שני? מצד שני, מה הצד אולי השני? לא מקריפ? אולי מעניין? מה ענית לו למייל הזה? לא עניתי לו. מקריפ, כנראה שזה לא היה חמוד. זה לא נשמע חמוד. זה לא נשמע חמוד. לא, אין או. או לפחות תשאל אותי. אני קראתי את הכתבות שלה, חשבתי כך וכך, תרצי לשמוע? לא יודעת, משהו.
כן, וגם כאילו, זה פשוט לא העת. אנחנו לא מכירים, זאת לא העת לעשות את זה. בוא ניפגש, נבין כאילו מי אנחנו. הרי אי אפשר באמת להרגיש כמה שאנחנו חכמות, ואנחנו מבינות תמונות, והוא משלנו, וזה, אני מכירה אותו, וזה, וחברים שותפים בזה, כי כבר בדקתי, כי עדיין, כימיה זה לא דבר שאפשר להבין בהתכתבות או בתמונות. חד משמעית. לגמרי. ובסוף צריך להיפגש. לי יש משהו, דפי. כן. אני בין השאר גם מורה ליוגה. אז כתבו לי, פשוט שלח לי מישהו, איך קוראים לתנוחת היוגה הכי מחמיאה? הכי מחמיאה? מקריפ, או... לא נעים כל כך. לא נעים. מטריד. תנוחה, ישר אל אתה... תגיד כן, תנוחה. בכלל את המילה כן, תנוחה, לא אל נעים. תגיד. תנח לי. אז זהו, הנה, קיבלת. אני חייבת להגיד שזה פחות עניין של איך מתחילים, אבל מאוד מעצבן אותי ששואלים אותי מה את מחפשת כאן. אתמול היה לי שיחה מאוד ארוכה וממש שיח על זה עם עוד שני חברים, שאחד מהם גיי ורווק, ואחת רווקה וסטרייטית. באמת התווכחנו כאילו, האם זה לג'יט לשאול שאלה כזאת או לא, וכאילו הם דווקא הגנו עליו, הם אמרו, דווקא ההפך, אנחנו מרגישים שכאילו זה מגן עליכן כנשים, לשאול מה את מחפשת כאן, כי אולי, כי אם אני לא מחפש מה שאת מחפשת, אז מההתחלה בואי נעזוב את זה. כן, אני דווקא מסכימה. אז זהו, זה מאוד למה זה מעצבן אותי? אני אסביר. אני פשוט אתן דוגמה מהתכתבות באמת... תני לנו את זה. מישהו כתב לי, מה את מחפשת כאן? אז כתבתי לו, בטח שלא ישאלו אותי את השאלה המעצבנת הזאת. ואז הוא שלח לי אימוג'י עם רוחסן על הפה, כאילו שהוא לא שואל יותר. אז הוא כותב לי, אז מה כל כך מעצבן בשאלה הזאת? שזה כבר אני אוהבת, שיח. זה חמוד, כן. שיח, נכון, בוא נכון. נדבר. אני תמיד מרגישה מסוג האנשים האלה שקצת בא לי לחנך אותם, שזה... זה קרה לי לאחרונה, הדבר הזה, שכאילו, אם כבר לא יצא ממך כלום, אז לפחות אולי תדע בשם. שלבאה בתור, את עושה את השירות הזה. אז כתבתי לו, כי היא מאוד מכוונת מטרה ומרחיקה. ואני לא באמת יודעת מה אני מחפשת מההיכרות איתך. יכול להיות שנדבר וניפגש ותהיה משיכה מדהימה וזהו, ויכול להיות שנתאהב. מצרך נדיר בימינו. בכל מקרה, זאת שאלה שסוגרת וחסרת תקווה. ועם זה יש לי בעיה. יש לי בעיה עם זה שזה חסר תקווה. נכון. כי עכשיו להחליט מה אני רוצה ממנו, זה כמעט אבל הוא לא בלתי שאל מה את אפשרי. רוצה ממנו. זה בדיוק הוא שואל מה אני מתקשר מחפשת הוא שאל מה את מחפשת בפלטפורמה הזאת. אבל זה בדיוק העניין. כשהוא שואל את זה, הוא שואל מה אני מחפשת ממנו. נכון. כי זה לא שדפי שואלת אותי מה אני רוצה בחיים, או אמא שלי מה אני רוצה בחיים. אני רוצה אהבה. גם הוא רוצה אהבה. הוא שואל מאותי מה את רוצה. אולי הוא רוצה רק סקס. זהו. אבל הנה, זה בדיוק, אגב, שיחתנו, כאילו, רגע, יכול להיות שיש גברים באפליקציות. נכון מאוד. יכול להיות שהוא אחרי פרידה, והוא לא רואה את עצמו... ואני עדיין אומרת, יש אישה מולך, שכנראה, ברוב המקרים, אישה שלא נפגעה ואין עניין והכל בסדר, כביכול, אני אומרת, לא תזרום על סקס חד פעמי באותה שעה, אוקיי? זה לא יקרה, ברוב המקרים. ונצטרך להיפגש ולדבר. נצטרך, זה יקרה, גם אם זה רק לשכב. נצטרך לדבר. תבינו שאנחנו צריכות אינטימיות ברמה הבסיסית, גם בשביל לשכב. שהרמה הבסיסית היא כן להיפגש, ולהבין בכלל מה אני רוצה ממך. אני חושבת שזה לא נכון שהם לא צריכים. הם צריכים את זה לא פחות מאיתנו. לא, לא משנה, אבל יש אמנון. יש אנשים כמו אמנון. אבל גם אמנון אמר גם הוא צריך אינטימיות. לא, גם הוא צריך נכון, אינטימיות, בגלל זה אני אומרת. הוא מבין את זה הרבה יותר, בגלל זה גם נשים יותר... אחרי זה הוא אומר, אמנון אמר, אני כאילו רוצה אינטימיות, ואז לא נעים לי להיות יותר מדי אינטימי, כי אז זה מצפות שאני אתקשר. כי אז אולי יפרשו אותי, שזאת גם בעיה בפני עצמה, של לעשות את החשבון לצד השני כל כך הרבה. אז זה מה שאני חושבת, שנייה, זה מה שאני חושבת לגבי הדבר הזה, של כאילו את אומרת, אוקיי, אפשר לייצר אינטימיות, ואז לשכב, ואז לא להיפגש יותר. לגמרי אפשר. ואני מבינה מאיזה מקום את מדברת, ומה את אומרת, אבל אני דווקא חייבת להגיד שדווקא מה את מחפשת זה, בואי שנייה, אני מגן עלינו. כן, אני חושבת שזה מיישר קו, וזה אומר, מה את מחפשת, את גם כבר מבינה שכנראה כאילו... כל כך מייבש את השיחה, אני חושבת וכל כך לא פלואו של השיח, ומייבש את הדבר, ולחפש מה אני בווילון מספר אחד אותה שאלה. בוא נדבר, יכול להיות שסופר מצחיק וסופר מעניין, ולא יודעת מה יהיה. ויכול להיות שזה גם באמת יהיה רק סקס, אי אפשר לדעת. זה מה שאני אומרת, זה סוגר. אז אפרופו, גם זה להתחייב למשהו שאני לא יודעת מה יהיה. אפרופו, לפחד מלהתחייב.
אז יכולת להגיד, בגדול, אני מחפשת אהבה, אבל בוא נבדוק. אז אמרתי, אני לא יודעת מה יהיה איתך. עניתי לו, אני לא יודעת מה יהיה איתך. כן. מבינה? אני מאוד מבינה מה את אומרת, ואני גם מתחברת למה שאת אומרת, ועדיין אני לא חושבת שזו תשובה רעה, שזו שאלה רעה. שאלה רעה. כן, אני ממש מרגישה שהיא נורא מכוונת מטרה, נורא קשה לי עם זה. אני לא זוכרת פעם ששאלו אותי מה אני מחפשת. היה לי מקרה הפוך, שהכרתי מישהו שלא אמר לי שהוא במערכת יחסים פתוחה. היה לנו וייב ממש טוב ביחד, נפגשנו. היה ניצוץ מההתחלה, כימיה מטורפת, חיבור אינטלקטואלי, חיבור משיכה, הכל היה דייט מהמם. שתינו כבר לקראת סוף הדייט, שהוא בא לנשק אותי, הוא מזכיר בדרך אגב משהו על הפרטנרית שלו. ואני כזה, אני כבר שיקורה, ואני כבר כאילו... איך הוא הגדיר את זה? שהוא בזוגיות מאפשרת? ואז הוא אמר לי שהוא בזוגיות פתוחה, שגם היא מרחוק, היא לא הייתה בארץ. לא זוכרת מה הוא התחיל לספר לי שם, ואני החלטתי, אני נורא התעצבנתי. אמרתי לה, אם היית אומר לי את זה, לא הייתי נפגשת איתך. מצד שני, הדבר הזה, זה כן התפתח לקשר רומנטי, זה הפך לרומן של כמה חודשים, מאוד סוער ומאוד נעים ומאוד כיפי, שלא היה קורה אם הוא היה אומר לי את זה מראש. אם הוא היה אומר לי שהוא במערכת יחסים פתוחה, לא הייתי נפגשת איתו. והכרתי בן אדם מדהים, והיה לי איתו כיף, והיה לי איתו סוער, והיה לי איתו מעניין. אז זה שוב, זה כאילו מצד אחד הרגשתי שרימו אותי, הגעתי לדייט ורימית אותי. למה לא אמרת לי שאתה במערכת יחסים פתוחה? זה בייסיק. אז הוא אמר לי, בצדק, לא היית נפגשת איתי. זה לא היה קורה. אז שוב, זה איך אומרים את זה, זה מתי אומרים את זה. אני חושבת שכן צריך להגיד, וכן צריך לעשות איזושהי הצהרת כוונות כזאת, אבל לא על ההתחלה של ההתכתבות. כן, זו שאלה איך עושים את האישור קו הזה. זה נורא מאתגר, כי מצד אחד את גם רוצה נורא לדבר על זה באיזשהו שלב אחרי 3 דייטים מאוד מאוד טובים. את רוצה להבין האם הבן אדם שם ומחפש. זה סיפור אחר. אני אומרת, מספיק דייט אחד בשביל להבין, כאילו, מה הסיפור. אני רוצה גם לתת לכם איזה 2 הודעות של הודעות פתיחה שקיבלתי מחבר שפה מקליט אותנו ותרגישו חופשי לייבש אותו. אנגליש או עברית? כאילו בקטע שאתה חושב שאני תיירת? אנגליש באותיות אנגליות? באותיות אנגליות. או בעברית אנגלית? באותיות אנגליות. יש אנגליש או עברית? אנגליש או עברית? לא, יש גם משהו יותר מצחיק בלכתוב אנגליש, א' י' נ'. כן, זה גם מצחיק. אנגליש או עברית. לא, אבל זה... טוב, אותי זה רק... למרות שלרז, מעיין וענבל, כאילו לכתוב אנגליש או עברית, זה כאילו פחות מאלה ג'סיקה. נכון. אנגליש או עברית. לא, אבל ברמת זה מצחיק. זה חמוד, זה מצחיק, זה שובבי. כל הכבוד. אימצתי. ואני אגיד לך לאיזו חברת כנסת אדומה, ואת תגידי לי מה דעתך על מכבי פתח תקווה. מצוין. מעולה. אהבתי. וואי, זה טוב, לא סתם בזוגיות כבר. אתה יכול כזה לפרסם פוסטים, משפטי פתיחה, כדי שאנשים יקחו. מצוין, המשפט השני מצוין, ואני לא דומה למירי רגב, די. די, את לא. היו חייבים להגיד את השם מירי רגב. נכון. ועוד שאלה, מה מחנה ההשמדה האהוב עלייך? יואו! דארק. אוקיי. מאוד דארק. בעיניי לא דארק. לא דארק? לא, זהו, זה מה שבאתי להגיד. לא דארק, כמו שכאילו, יואו, לא יודעת, אם זה התחום העניין שלך, אז אולי מראש. לא, אני הייתי מבינה שזה מצחיק ובצחוק וציני, והייתי גם עונה. בלינקה. יפה, יפה. אתן מגיעות לדייט, יש פער מטורף בין התמונות, בין השיח, אתן יושבות שם, ומה אתן עושות? רוצות למות. אוקיי. סתם לא. לא, נכון. סתם לא, פשוט, אני חושבת שזה לא רק התמונות והלוק, זה גם ההוויה. זה איך שהבן אדם מחזיק את עצמו בעולם, איך שהוא מדבר, תנועות ידיים, הכל, העמידה שלו, הג'סטרס, כאילו המחוות הקטנות האלה, יצא לי ג'סטרס. כן, ג'סטרס. שהם, כן, הקריזמה של הבן אדם, שבסוף זה הרבה יותר מושך או מוריד מהמראה. אבל יש לכם איזה חמלה? את שואלת מה עושים חמלה? ברמת האפשר חשבון? נניח. לי יש שעה. אני תמיד נותנת שעה, וברגע שעברה, אם ממש כזה, די, יש את הדייטים שאת מגיעה, ואיך שהגעת ראית
איזה נפילה, ומה עכשיו, למה אני לא בבית רואה נטפליקס, ואני כאילו צריכה להעביר שעה עם הבן אדם הזה? אז אני לא מרגישה בזבוז זמן, אבל אני כאילו עושה לעצמי בראש, יאללה, מעיין, שבי, יכול להיות שהוא בן אדם מאוד מעניין ומצחיק, אז מה אם כאילו לא לטעמך? הוא לא לטעמך, אוקיי? זה לא מתאים. אז אני כאילו אומרת לעצמי, די, מעיין, זה. והאמת שיש לי סיפור מאוד מצחיק על דייט, שבאתי, ואיך שראיתי את הבן אדם, אמרתי, יואו, כן, אמרתי, יואו, זה לא מתאים. ונכנסנו בסוף לבר, וכאילו אמרתי, יאללה, מעיין, לא נורא, דייט וזה, תכירי בן אדם, אולי הוא חמוד ומצחיק וזה, מפיק מוזיקלי כזה, יאללה, בואו נדבר. ונכנסים לבר, ואני, מישהו מכיר אותי, יודע, אני לא מעשנת שחטות וכאלה, אבל הוא גלגל, וכאילו אמרתי, יאללה, מה אכפת לי? גם ככה אני לא צריכה עכשיו להיות איזה רשמית או משהו. נעשן שחטה. והישנתי איזה כמה שחטות, והייתי בניתוק מוחלט, ההוא מדבר איתי, ואני לא שם, אני פשוט בואה באפלה. בואה, ופשוט באמצע המונולוג על תדרים, שהוא דיבר איתי על תדרים, כי הוא מפיק מוזיקלי. באמצע שהוא מדבר איתי, אני פשוט מרימה את היד ואומרת, סליחה, אפשר חשבון? והוא אומר לי, את רוצה ללכת? אני אומרת לו, כן, לא אמרתי את זה, אני צריכה. תתקו לי, כאילו, ניתוק, דבי לא מצליחה, כאילו, זה. ופשוט, אבל מה שהמדהים יצא מהדייט הזה, שהייתי באמת מסטול על זה, ברמה שחיפשתי את המשקפיים שעה, הם היו עליי, וכאילו זה, והוא אומר לי, בסדר, אני איך לשלם את החשבון, כאילו, ממש הרגיש שאני לחוצה ללכת, אבל היה לו לחוצה ללכת, אבל ללוות אותי עד לאופניים, הוא הספיק. והוא מלווה אותי לאופניים, אני עולה לאופניים, והוא בא לחבק אותי, ואני כאילו, חיבוק הכי רפה כזה, אני כאילו הכי לא משתפת פעולה בחיבוק, הכי זה, והוא כזה מחבק אותי חם, מה קורה? ואז הוא יוצא מהחיבוק, מסתכל לי בעיניים ואומר לי, את לא חשה אותי? אז הסתכלתי עליו ואמרתי לו, לא. אתה לא רואה אותי? אני גמורה. עליתי לאופניים ונסעתי, וכל הדרך באופניים אמרתי, איזה מדהים, זה מה שהייתי צריכה מהדייט הזה. פשוט בקלות להגיד את המילה, לא. לא רוצה להתנשק איתך, לא חשה אותך, אל תחבק אותי, תעוף לי מהוודג'. וזה כאילו, זה אמרתי, מה, איזה מדהים, זה מה שהייתי צריכה מהדייט הזה. וזהו. מדהים. 4 שעות, מבית כנסת הגדול עד לשנקי. נסיעה. לא, לפעמים לומדים מדברים של כישלונות, דברים טובים, כאילו שיעור כזה. יש את הדייטים שאת באה, ואת רואה שזה ישר לא זה, ואת אומרת, יאללה, לפחות נעשה צחוקים ונעשה כיף. היה לי אחד כזה לפני כמה ימים, והיה אחד הדייטים הכיפים, מאוד נעים. היה יותר נעים אם, אני באמת חשבתי שכזה, זה היה נורא ברור שלא, כמוך, והסתבר שלא. כן, זה אף פעם לא. אבל יש פעמים שאת באה, לא יודעת, לי קורה פעמים שאני באה, ואני פשוט מתבאסת. כאילו שהפער הוא כל כך גדול, שאת אומרת, די, סיריסלי. ואת רואה, את חושבת שהם רואים שנופלות פנייך? חשבתי שכן. אני בטוחה שיש כאלה שרואים. אבל לא... אני פשוט מקשיבה לכן, ואני מבינה שאני לא יוצאת לדייטים. כאילו, אני מקשיבה לזה לא רק בשם הבדיחה, באמת, אני חושבת שבדיוק הדברים שאתם מדברות עליהם, זה מה שגורם לי להימנעות מלכתחילה, כי רוב הסיכויים הרי, ונכון, אוקיי, יש את הסיכוי האחד שזה יהיה לא אחד, אגב, הרבה יותר. נכון, הרבה יותר, אבל זה מצריך, כאילו, הלוואי והייתה לנו את היכולת באמת להגיע עם לב פתוח. כי גם אם את מצליחה להגיע, יש עוד צד, שהוא מגיע עם 1,000,000 דברים, שיכול להיות שאם הוא היה מגיע עם לב יותר פתוח, אז הדייט היה פחות גרוע. אני מראש מעדיפה לחסוך את זה, כי אני אומרת, יואו, כמה בעיות יש לנו כבר בתוך, אנחנו באות לסיטואציה הזאת, ובאים גם, כן? עם 12 טון סיפורים.
אז, אבל מה ההבדל בין להכיר מישהו שהוא לא, או להכיר בבר, ועדיין לבוא איתו לדייט ראשון עם כל כאילו, זה לא קשור בכלל לאפליקציה. לא, ממש לא קשור לאפליקציה. אני מדברת על דייטים באופן כללי. אבל דייט ראשון, הוא תמיד יהיה את הפגישה הראשונה עם הבחור שתרצי לצאת איתו. אני מסכימה, זה נהיה יותר ויותר מאתגר, זה הכל. אז אני רוצה לקחת את מה שרז אומרת, באמת על המקום הזה של אמונות מגבילות. מגבילה בגימל. בגימל. אוקיי. כן, אמונות מגבילות. על הדברים האלה שאנחנו באים איתם מראש, כן. של הפחד של יש פער, הוא משקר, או הפחד של אני מתיישבת איתו וישר אני אומרת, טוב, אני אוכלת אותו בלי מלח, או הפחד של טוב, אני חזקה מדי בשבילו, טוב, הוא נורמלי מדי, איך נופלים עליי כל התסבוכים, המתוסבכים, איך אני מתוסבכת, כל מיני דברים כאלה שאנחנו אומרות לעצמנו על עצמנו, אמונות המקבילות האלה שאתם באות איתן לדייט, או בכלל מסתובבות איתן בעולם, שבגללן אתן רווקות, ואני עושה עם מרכאות כפולות. קשה לי להגיד על עצמי אמונה מגבילה על עולם הדייטים, כי אני יושבת כאן בחודש שמיני, ולא יצאתי לדייט זמן מה, אבל כן, אולי כשהייתי רווקה, אז המקום הזה הטיפולי אצלי, שאני הולכת להיות מטפלת של גברים, ואני אצליח להפוך אותו לגבר נורמלי שרוצה. אז זה איזשהו משהו שאמרת, טוב, אני תמיד הולכת למקום הזה, וזה גם הייתה מגבילה אותי המחשבה הזאת, שאני אתקן את הגבר, וגם המקום הזה של כאילו, טוב, אני תמיד הולכת על מתוסבכים. זה לא לגמרי מדויק עליי, אבל זו סתם דוגמה כדי שתבינו את אפשר לקרוא לאמונות מגבילות גם דפוסים. אני חושבת שזהו, דפוסים זה קצת יותר מדויק. לי היה דפוס, לי יש ממש אבולוציה של דפוסים כזה, אפשר להסתכל על זה כמו תקופות בתולדות האומנות, כל תקופה מאוד מסמנת משהו, ויש חפיפה קצרה, ורק אחרי זה בדיעבד את מבינה באמת את הדפוס שהיית בו. הרבה דפוסים, היה לי דפוס של כזה דייט ראשון, אני מושלמת, אני לא מראה כלום, אני מראה כאילו איזושהי חזות מושלמת, אם זה חיצונית ואם זה כזה, הכל סבבה אצלי, אני לא פותחת כלום, אני לא נותנת לאף אחד להתקרב, באמת, אני לא חושפת שום דבר שיכול אולי איכשהו להיות... מתוך בחירה? מתוך פחד, אני לא חושבת לא, בחרת את זה במודע? בלא מודע. לא במודע. ממש לא במודע. ברגע שנהייתי מודעת לזה, שחררתי את זה, והחלטתי שאני באה מאוד כנה, ומאוד פתוחה, שזו עבודה מאוד קשה, לחשוף את עצמך, אבל ראיתי שכל פעם שאני באה כנה ופתוחה, הצד השני מגיב בפתיחות ובחמלה, שלא משנה מה אני אגיד, לא ישתמשו בזה כנגדי. אם ננסח את זה ככה. כאילו, אני יכולה לפתוח את עצמי, וזה בסדר, ולא ישתמשו בזה נגדי. וכמובן, זה קשור לכזה טראומות מהעבר, ודברים שעברו עליי, ודפוסים. זה גם מזמין כנות. כנות מזמינה כנות. כנות מזמינה כנות, ואני זוכרת שגם אני ואת דיברנו על זה, שהייתה לי תקופה שיצאתי לדייטים, ואמרתי לה, דפי, כולם כאלה מתוקים, כולם משתדלים, כולם כאלה חמודים, כאילו, מה? ואמרת שאת התחלת לבוא לדייטים אחרת. נכון, כי אני באמת באתי ממקום, לא מנסה, מה זה לא מנסה להרשים? זה בולשיט, כי תמיד אנחנו מנסים להרשים, בטח שבדייט ראשון. אבל לא מנסה להסתיר. לא חושב שיש משהו שצריך להסתיר. אני חושבת שנגעת פה בנקודה, כי האתגר הוא, לא יודעת, שאני חווה אותו לפחות, הוא מתבגרת, ואז המודעות, ואז רק את מתחילה לשים לב לדברים שאת בעצם אומרת, אוקיי, אולי רגע זה הזמן להיפרד מאיזושהי אמונה שהושרשה אי שם בגיל 12, 15. אז יש לך רז אמונה מגבילה או איזה דפוס ששוב אני חוזרת במיידי, ויכול להיות שזה כי זה מגיע, כי את מולי, ואני זוכרת, נגיד, בתקופה שרק הכרנו בבית ספר למשחק, אז תמיד היית המומה מהעובדה שמעולם לא הייתה לי זוגיות. הנה, החברה, מישהי שהיא חברה טובה שלי, משקפת לי לבחורה, הייתי אז, נגיד הגענו לשנה א', הייתי אז בת 22, 3, 4 כזה. אז זה היה מפתיע שלא הייתה זוגיות? אז אני הייתי בת 22 כולה, הגעתי לעיר הגדולה, לא הייתה לי זוגיות מעולם, אז לא רק שלא הייתה לי זוגיות מעולם, וגם ככה זה כבר אישיו, זה כבר מתחיל להיות אישיו, כי לא היה לי את החבר הראשון בגיל
16, לא הייתה לי את האהבה הראשונה, הפעם הראשונה שלי לא הייתה כי חיכינו שנה וזה היה מתוק. לא היו לי את כל הדברים האלה. ורק היום מנקודת מבט בוגרת יותר, אני יכולה להגיד, היי, הנה, את קוראת לזה עכשיו אמונה מגבילה. אוקיי, יכול להיות ששם, שם, מבלי בכלל שאני מודעת לזה. והנה, לאורך החיים גם החברה סיפרה לי את זה, כי הנה, את חברה טובה שלי, באת ואמרת לי, אני לא יכולה, אני לא מבינה את זה. איך בחיים לא היה לך חבר? עכשיו, למה את אמרת לי זה? כי הסיפור חיים שלך היה שהיו לך המון זוגיות בחיים שלך. נכון. ומבחינתך נכון, זה... ומבחינתי, כאילו, בחורה איכותית נכון, ושווה, ואני מבחינתי ראיתי כאילו, לא את דאפי. ראיתי למה לא. נכון, ואני מבחינתי ראיתי את דאפי, שדאפי מבחינתי מייצגת איזשהו משהו נורא נורמטיבי. אז רז אולי לא נורמטיבית בכל מה שקשור לאהבה, כי זה הסיפור שכבר התחלתי לסחוב אותו אי שם בגיל ההתבגרות בכלל. כי אני לא מאלה שזה קרה להן. זה נורא מעניין, כן, זה מעניין כן. אותי גם שאת אומרת, שלי עכשיו את משקפת היום כשאני בת 33, שבגיל 23 חשבתי שזה מוזר, שלא הייתה למישהי עוד זוגיות. אבל כולם חשבו את זה. אז זה היה זה נראה לי, סתם עכשיו... תחשבי איזה תיק מבחינתי. אני הסתובבתי עם תיק על הגב. האתגר הוא היום בחיים הבוגרים, שהמודעות שלך מתרחבת, אז את אומרת, אוקיי, בוא, אפשר לשחרר אמונות. זה מאתגר. הרוב לא מצליחות, או מצליחים, לא משנה. כי זה מסע אינסופי, כי יש לך את האינסטינקט של מה שלימדו אותך, והאתגר הוא לזהות אותו, ולהגיד, היי, נו ו... זה לא מגדיר אותי, כאילו, זה כן, לא נכון. חלק מה-DNA שלך. אבל שוב, נכון. אבל זה בדיוק המאבק הזה בין, נכון, זה לא מגדיר אותי יותר, ואני כל כך מאושרת להשתחרר מזה, כי זה שחרר אותי גם בכל כך הרבה דברים אחרים, מול אקסים שלי, או מול גברים שכן היה לי איתם. אבל כן, אבל את עדיין פוגשת את זה. זה לא נעלם, זה אולי מוכל יותר, זה אולי יכול לקדם ביחסים עם גברים, או לא משנה, או בכלל בחיים, כן? זה לא רק בגברים. בגברים פשוט זה יוצא החוצה. פשוט על זה אנחנו אז מדברות אנחנו היום. ממש מדברות, נכון. לי זה חזר. כאילו, לי היה את זה גם, עד גיל 23 לא היה לי אף אחד, ואז היה לי את 7 שנים. ועכשיו אני ממש מרגישה שזה כאילו... שוב. שאני בלימבו כזה, עם הדפוס הזה, וכזה... הוא מנסה להתקרב, אני מנסה להתרחק ממנו, אבל זה כזה, זה לא אני. שאת מנסה לא להזדהות עם המקום הזה. זה לא ההגדרה שלי. כן, זה לא לא ההגדרה שלי, מישהי שאין לה זוגיות. נכון, מישהי שלא בזוגיות. אני אפילו חושבת לפעמים, ואולי זה מאתגר להגיד, בגלל שהיום אני יותר מודעת לזה, אני גם לפעמים חושבת כזה שאולי אפילו ההתנסויות שלו, הזוגיות שהיו לי, לא הגיעו מתוך רז בכלל, in a way. הגיעו מתוך הרצון, מתוך לשבור את זה. שהנה, גם לי יש זוגיות, ואני לא יכולה להגיד לך, בסך כל חוויות שלי, עד שהגעתי לנקודה היום שאני מסתכלת ואומרת, וואו, איזה כיף להשתחרר מזה. זה היה באמת, לא יודעת, יכול להיות שזה היה יכול לראות אחרת. כאילו, בשם מה הייתי בתוך זוגיות אז. כן. כן, זה מעניין. מעיין, את חושבת טוב, ברור שכאילו המתבקש זה שאני אגיד שאני מרגישה חזקה מדי. אבל קצת בשנה האחרונה שחררתי את זה, כאילו אני פחות מרגישה ככה. זה לא שאני חלשה יותר או חזקה פחות או זה, אבל אני קצת שחררתי מזה. אני גם רואה לפעמים שזה כן מלחיץ. זאת אומרת, אני רואה שזה מלחיץ. ואני יכולה גם... מה את רואה? אני רואה... יש לי הרבה ביטחון. זה דבר שאני מקרינה מהר. זאת אומרת, זה בין הדברים הראשונים שיכולים להגיד עליי, ביטחון עצמי. מצחיקה ביטחון עצמי. כאילו, זה דברים... גם הומור זה אולי לפעמים מכסה על דברים, אבל זה גם יש בזה הרבה ביטחון. תשמעי, זה תלוי בסוגי הגברים. יש סוג של גברים שיעופו על זה ונורא התלהבו מזה, ויש כאלה שזה ירתיע אותם וגם לא ימשוך אותם. זאת אומרת, זה גם קצת יעשה להם טרנוף. ברוב המקרים אני לא אצא עם גברים כאלה. כאילו, אני לא אפגש איתם. מראש לא תגיעי כן, אני לא אגיע לאינטראקציה עם גברים. כן, אנחנו מזהות, אבל... השאלה היא, האם במרכאות תרצת לעצמך,
טוב, אני גדולה עליו. לא. אני יכולה ברוב המקרים לתרץ לעצמי שהוא טיפש, כנראה. אני רוצה... שזה אחלה תירוץ. כאילו, אני אומרת, זה לא הוא טיפש כי הוא מפסיד אותי. בדרך כלל, הוא טיפש כי הוא מפסיד אותך, כן, ואז מה הדבר השני? אוקיי, סבבה, אבל אני כאילו אומרת, בסוף אני מרגישה מלא פעמים דיס בשיח, ברמה האינטלקטואלית. לפעמים אני מרגישה באמת שאני מדברת הרבה פעמים עם אנשים פחות חכמים ממני. סליחה, זה נשמע מה זה כאילו מתנשא, אבל אני מרגישה מלא פעמים שאני יודעת יותר. זה נשמע רע. לא, זה לא רע. מאוד... ואז כאילו... אבל לפעמים גם יש חיבור מדהים, ואני רוצה והוא לא רוצה וכאלה, אבל אני רוצה לחזק שנייה על ידי דוגמה את מה שמעיין אמרה על חוזק. אני שמעתי את המשפט בחיים, שהייתי מעדיף כמה ווליומים פחות. היה לי יותר קל להתמודד. באמת? איתך. אבל מה זה אומר ווליומים פחות? כמה ווליומים פחות. זה יכול להיות רגשית, לאו דווקא. לא, מהאדם הזה, מהמראה, מהתשומת לב, מהדיבור, מהבעת הדעה, מהחיים. כן. וזה, לשמוע דבר כזה, זה כאילו... זה קשה, אבל אני חושבת שזה גם... זה גם לדעת, זה גבר שאולי הוא יודע מה הוא רוצה, וזה סבבה. להגיד כאילו, כן, לא מתאים לי... עם מה הוא יכול להתמודד ועם מה לא. כן, זה גם עניין. לא מתאים לי אישה שהיא, כמו שאת אמרת, בווליום כזה, ודעתנית, ושהיא מה היא רוצה. אני שמעתי, עכשיו, ממש בסוף שבוע, גבר שיצא מזוגיות של 10 שנים, והוא אמר, אני מת מפחד, הוא בן 38, הוא אמר, אני מת מפחד לפגוש, אמרתי, יש לי חברות רווקות, וזה, כמובן, ישר התלהבתי. הלל גם אמר, בואי, תעבור איתך תיקייה. והוא אמר, יש לי פחד לפגוש אישה, עכשיו בת 33, 35, שיודעת מה היא רוצה. אני מפחד מזה. שיודעת מה היא רוצה, באיזה מובן? בכל המובנים. מלחיץ אותו. עכשיו, הוא יצא מזוגיות של 10 שנים עם מישהי שצעירה ממנו באיזה 9 שנים. וואלה. כן. וזה נורא מעניין, שהוא גם באותו דפוס, והוא גם אומר את זה, ובחור... הורס בכל המובנים. נו, עדיין יש מלא בנות 23, תרגיע אותו. שגם יגידו לו כן ויקפצו על זה. לגמרי. ויש את הגברים ההפוכים שאומרים, וואלה, אני מעדיף מישהי בשלה שרוצה כבר, ופשוט... זה לא רק בשלות של זוגיות. זה לא רק עניין אינטלקטואלי של כוח, של ביטחון עצמי, של לדעת מה אני רוצה. בן אדם מגובש. שלפעמים להיות יותר חזקה ממך בדברים אחרים. הרי דפי, את נראה לי דיברת על איזושהי מוכנות בשלות במערכת יחסים. נכון. מישהי שרוצה להתחתן ולהוליד ילדים לצורך העניין. לא. הוא דיבר ממש... ככה זה נשמע. לא, הוא דיבר ממש על... אישה מגובשת. על אישה מגובשת, כי הוא רוצה ילדים. הוא ממש רוצה ילדים. והוא רוצה זוגיות, והוא רוצה את הדבר, זה לא הוא פשוט משהו... מברבי. אני חושבת שזה גם איזושהי תקיעות של הרבה זמן בתוך מערכת יחסים, וזה... הוא צריך שנייה. נכון, הוא צריך זמן, לגמרי. לא להפנות אותו עדיין. לא, עדיין לא. אמרתי לו גם, אמרתי, תיקח כמה חודשים ואנחנו ניפגש ונדבר. כן. בדיוק מישהו כתב לי בטינדר. מה? יש פה שאלה. נו, בלייב. וזה גם לא שאלה, זה לא היי מעיין. אז באיזה צבע שיער אני תופס אותך היום? יפה. כאילו התמונות שלך שם הם כאלה גם וגם. יפה, מקורי. יפה. אז זה. רפרנס לתמונות יש. שנייה, עוד לא הסתכלתי איך הוא נראה. לארד. יפה, אני אענה לו אחרי זה. 1.90 מטר, למי ששאל. אוקיי. בוא נדבר על מה כיף גם. זהו, בוא נדבר על מה כיף. יש דברים כיפים. מה כיף ברווקות? מה כיף? מה כיף? קודם כל המילה שמתבקשת, חופש אמיתי שלי עם עצמי. אני לבד בבית, הכל שלי, ממלכה. באמת, במובן הכי אמיתי, שחופשי זה לגמרי לבד, במובן הכי אמיתי שיש. לפני כמה זמן שמרתי על הכלב של אחותי, היא הייתה עם המשפחה שלה באילת, עם הבן זוג ושני הילדים, ושמרתי על הכלב, והייתי אצל חברים, וכל הזמן היה לי בראש, אני צריכה לחזור, להוציא אותו, את מייקי. להוציא אותו וזה. ואז כשהם לקחו אותו, אז היה לי איזה יום אחד של, אני צריכה להוציא את מייקי.
ואז זה מין כזה, לא. וואו. כאילו, האחריות הזאת, ואז הלא הזה, וואו. עשה לי מדהים, שחרור כאילו, מטורף. אין לי למי לתת שום דין וחשבון. חוץ מלעצמי. לאף אחד. זה מדהים. יש לי רגעים כאלה שאני ממש מרגישה אותם כזה באמצע השבוע כאלה, של מין כזה, אני יכולה לעשות מה שאני רוצה. אני חושבת על אחותי, אנשים, ילדים, בקורונה. אני אומרת, באמת, היום דיברתי עם אחותי ואמרתי, באמת שלכם הכי קשה, ומותר לך להתלונן. נכון. הכי קשה לכם. אני חושבת שלרווקים הכי קל. נכון. אפילו יותר מלזוגות. אני יודעת שיש רגעים של בדידות, אבל זה להיות גם עם מישהו המון המון זמן בבית, כששניים לא עושים כלום וזה, מרגיש לי יותר קשה מלהיות לבד. בעיקר, יש איזושהי התרגשות כזאת. כאילו, וזה לא רק בהקשר הרווקי, כי כאילו אנחנו לוקחים, אוקיי, וזה, לשם כך התכנסנו, וזה יכול להיות דברים. יש איזו התרגשות, יש לא נודע כזה. כי השיח על פתוח. זוגיות, נכון, עכשיו, אולי פה אני שותלת איזה משהו של אולי להכניס אלמנטים כאלה לתוך זוגיות, אבל יכול להיות שזה לפודקאסט אחר. כי באמת, הכל יכול לקרות גם בהקשר של היכרויות, וצריך לזכור את זה, וגם בהקשר של הלב, מחר אני באמת יכולה להיות במקום אחר, אני לא מחויבת לכלום. כן, ולישון אצל מישהו, והוא זהו, יש ריגושים, יש פצפוצים. כן, לגמרי. כן, לפעמים כאילו סקס עם מישהו שיש משיכה מטורפת וזה רק זה, ואנחנו יודעים שזה רק זה, זה גם מטורף. יש משהו כיף בלהסתובב ברחוב אפילו, גם אם זה רק, כאילו, אני פנויה. כן. גם אם את לא ממש מכווננת עכשיו מטרה או זה, את קולטת את המבטים. כן, גם אני חושבת שתחושת אטרקטיביות כזאת. ממש. בדיוק, במיוחד כשאת... אטרקטיבית לגמרי. במיוחד שאת גם פעילה וזה, אז את מרגישה את האנרגיה הזאת, ואת מרגישה... זה ריגוש, זה כיף, את מרגישה מושכת, את מרגישה סקסית, את מרגישה אטרקטיבית, את הולכת ברחוב, לא יודעת, לפעמים אחרי איזה ערב... walk of shame כזה. walk of fame. נכון. ואז עובר איזה מישהו מולך, בכפכפים, גורר רגליים ויורק. כן, על המדרכה. ואז את, כזה אוקיי. אני לא קרי ברדשו. בדיוק. אבל כן, התחושת חופשיות הזאת, לא יודעת, משהו בזה... יש בזה משהו עוצמתי, אני מגלה את זה יותר ויותר, וזה נפלא. חופש גם לא ברמת לטוס לחול בהכרח, ברמת לא יודעת, יום שישי הייתי בים עם חברה שיש לה ילד, והיא הייתה צריכה לחזור לילד, ואני חזרתי הביתה, 2:00 בצהריים, פתחתי בקבוק יין, ישבתי במיטה עם ספר ויין, וכאילו אמרתי, איזה כיף לי. ממש. איזה כיף לי. בא לי לצלם את הפרצוף של דאפי. זה בעצם... לא, בסדר, אנחנו עכשיו עפות שנייה על הדברים הזה, דיברנו עד עכשיו על החריך. לא, לגמרי תעופו, בגלל זה לא הוצאתי מילה, ואני ולא בא לי להפוך את זה לעצמי בספה. הבדלים בין רווקים ורווקות, אבל בוא נודה, רמת השיח על ההנאה שברווקות הוא יותר גברי. לא בטוח שהם סובלים הוא יותר גברי מבחינת מה שמדובר יותר בכל רם. כן, כאילו רווק זה יותר נחשק מרווקה. אני מדברת נטו ברמה החברתית, לא מה שאני ואת חושבות. כן, להיות רווק זה יותר סבבה. ורווק שאין לו את השעון הביולוגי כמובן, וגם, זה דוחה מה שאני אומרת, כי אני מדברת על בני אדם, אבל רווק גם ברמה פחות אטרקטיבי, פחות שווה בכל המדדים, הוא יותר סביר, ימצא זוגיות. כי נכון. איך זה שיש לי המון חברות רווקות שוות. באמת, את עושה בצ'קליסט היבש והטיפשי מלא ויים, ואת אומרת, וואלה, ומולם גברים, לא. אולי הם פחות מדברים על זה? זהו, זה מהמקום הזה אמרתי את מה שאמרתי, שאני חושבת שהשיח, הפרונט שלו הוא יותר נשי, הרווקי. בואו נסכם, אם יש לכם משהו להגיד לעולם, לגברים, על רווקות, איזשהו משהו שבא לכם שישתנה, איזה עצות שכל הזמן דוחפים לכם. אני יכולה להגיד, אני רוצה להגיד לגברים. כן. שיבינו שגברים ונשים הם לא אותה חיה.
זאת לא אותה חיה. אתה צריך להבין שאתה מדבר עם חיה אחרת. זו חיה אחרת ממך. כאילו אני רוצה לבקש מהם, דווקא בגלל שהתקשורת היא נורא וירטואלית, שיבינו שמאחורי המקלדת יש חיה אחרת, ושיתאמצו קצת יותר, לא במובן של להתאמץ כג'נטלמן. לא, זאת לא הכוונה. הכוונה היא שנסו להיות יותר רגישים, ואני מדברת על רמת התקשורת, גם אם זה אומר שבא לך רק סטוץ, התקשורת צריכה להיות אחרת. אני הייתי אומרת להם גם לצאת קצת מהמקלדת, ולא להתחבא מאחוריה, אם אפשר. אני יודעת שזה מפחיד בעולם של היום אחרי המיטו, ואתה לא יודע איפה הגבול, אבל אני חושבת שיש גבולות שכמו שמעיין אמרה, ברגע שמבינים את התקשורת, ומכבדים ומבינים את הדרך להגיד בה את הדברים, אז אפשר לצאת בסדר גם אם להתחיל עם בחורה ברחוב בלי לפגוע בה. וזה בסדר גם להתחיל עם מישהי שאולי, כי אתה לא יכול לדעת שתסרב. בוודאי. כן, זה גם לקבל לו, וגם להבין אני לא חושבת שמישהי שתתחיל איתה ברחוב פרונטלית, ולא תהיה בעניין שלך, תהיה מגעילה אליך ותגיד לך מה נראה לך שאתה מתחיל איתי. יהיו גם כאלה, ובגלל זה הפחד שלהם. יהיו גם כאלה, אבל זה בסדר. זאת אומרת, זה לא אומר שכולן כאלה, וגם תבין, כאילו מבינים וייבים. זה אפרופו המיטו, מתי אתה מרגיש שזה... אתה מרגיש מתי אתה מתחיל עם מישהי שהסתכלה עליך, ומתי אתה דוחף את עצמך לפריים. אבל קשה להיות גם בצד השני, קשה. ברור. קשה מאוד. אז בגלל זה אני הייתי אומרת, זה לא רק לגברים, אנחנו פונות אליהם עכשיו, אבל זה גם לנו. בואו נפשט. אם אנחנו מדברים מהפן הגברי, ואם בהזכיר את מיטו, אז אוקיי, יש את הגברים שכבר באמת טובים ואהובים ומתוקים שמפחדים. כי הם כבר לא יודעים איך את תפרשי את זה, והם כבר עושים את החישוב, הסתבכנו. אז מה זה נפשט? אז זה לפשט, שאפשר להגיד, היי, אפשר להכיר אותך, את מעניינת אותי, והצד השני, זה אני מזמינה אותנו אנשים גם, לא ישר יפרש שזה טוב, הוא בטח והוא מראש לא בא להגיד, היי, מה איתך, מה קורה, כי הוא גם עושה את כל ההשלכות והסיבוכים שאני לא שופטת אף אחד מהצדדים, כי אנחנו מושפעים מהדברים האלה, והחיים פה מאתגרים. אז בוא נפשט. וגם אם אפשר להפסיק לשאול, איך מישהי כמוך עדיין רווקה? כן, שאני חטאתי בזה בגיל 23, מסתבר. וואי, ממש לא נעים. לא בסדר, נשארנו חברות כעשור. כן. טוב, בנות, תודה רבה. איזה כיף היה איתכן. תודה, דפי. תודה, דפיו. ממש כיף. היה כיף. אז זה היה הפרק החמישי של מה הסיפור שלך או שלך. הפרק הבא הוא כנראה יהיה עם על-הורית, אישה שבחרה לא להביא ילדים לעולם. אני אומרת כנראה כי אפשר לדעת מה יהיה מבחינת סגר, בידודים וכולי. אם אהבתן, אני מזמינה אתכם לשתף את הפודקאסט בכל פלטפורמה בה אתם מתקשרות עם העולם. אתם מוזמנים להצטרף לקבוצת הפייסבוק, מה הסיפור שלך, הפודקאסט. שם תוכלו להעלות מחשבות, לשאול שאלות, אפשר גם בדיסקרטיות מולי, ואני אעלה בקבוצה. אפשר להציע לי רעיונות והצעות לפרקים הקרובים, אני מאוד אשמח. שם תוכלו גם להירשם למיילינג ליסט ולקבל את הפרק למייל פעם בשבועיים. אופציה נוספת לעקוב היא בכל אפליקציה שאתם מאזינים בה, ממש עכשיו, ספוטיפיי או אפל או מה שזה לא יהיה, פשוט תעשו follow או subscribe, ותוכלו לקבל עדכון כל פעם שיעלה עוד פרק, וגם תוכלו לדרג, אני אשמח. תודה לשם הפודקאסטים ויצירות סאונד על ההפקה והליווי הטכני. אני דפי שושנה אלפרן, תודה שהקשבתם, נשתמע בפרקים הבאים.